לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. סוזוקי ויטרה עבר מתיחת פנים לפני שנה, אבל עכשיו הוא מגיע לנו לישראל עם יחידת הנאה מחוזקת והנאה כפולה. אוהד, יכול להיות שזה בעצם הסוזוקי ויטרה המסוכס בעל יכולות השטח שאנחנו מכירים מהעבר? הוא לא שם, הוא בדרך, אבל אני אומר, הוא כבר כאן. בואו נבדוק את זה. רוצים להישאר מעודכנים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. מבחינת המראה החיצוני יש פשוט איזה סוג של דיסוננס. חזית שלו אגרסיבית והוא מקבל את כל השטיקים של רכב פנאי, עם קורות התנה ובתי גלגלים מודגשים, ואפילו הפלסטיק והניקל שעוזר לתחושה של הגבהה של מכסה המנוע. בכלל, הצבע של הגוף הזה נראה מהמם, ושני צבעים מוסיף לו מאוד. כן, אבל יש לציין ששני הצבעים זו תוספת של כ-2,000 שקלים. צד שני, הוא נראה נמוך. וזה פוגע בתחושה של המראה הג'יפאי שלו. נכון, יש כאן מרווח גחון של 18.5 סנטימטר, מה שמעט פוגם ביכולות השטח. אנחנו בכל מקרה אהבנו איך שהוא נראה, אבל כמה העיצוב שלו באמת מוצלח, אתם מחליטים. מבחינת הנושאים של הויטרה, איכות החומרים פה במעלה הדשבורד היא טובה ורכה, החלקים התחתוניים יותר נוקשים, גם הדלת אומנם מפלסטיק מחוספס, אבל מרגיש נוקשה. נכון, אבל זה מקובל בסגמנט הזה. אוקיי, אבל גם ביחס לסגמנט, תא הנוסעים פה הוא לא ממש מוצב. נכון, אבל תגיד לי מתי פעם אחרונה הנחת את הישבן שלך על מושבים כאלה. נכון, האמת שגם את הטקסטורה שלהם אני אוהב, מעבר לזה שהם רכים, רחבים, תופסים את הגב כמו שצריך, אולי המושבים הטובים בסגמנט. לגמרי. וגם אני חייב לומר שמבחינת העיצוב, מצילה פה במרכז הקונסול המערכת המולטימדיה הזו. 10.2 אינץ'. מבוססת אנדרואיד. אבל יש בה הכל. ווייז, פנגו, אתה אפילו יכול לנווט פה בגוגל חום. לגמרי. אבל אתה יודע מה יותר מזה? נו. יש לה תפעול קולי שלא תמצא במכוניות שעולות מיליון שקל. בעברית. תקשר לאמא. היי אמא, מה העניינים? בסדר מודק שלי, מה אצלך? בסדר, להוריד אנרגיות. מה קורה? איך היה עם שעיה אתמול? ילדה, אין. כן, אנחנו נשאיר אותה, אנחנו נשאיר אותה. והיא עשתה קאקי בסיר? עשתה, לא. היא עשתה קאקי בתחתונים, אבל זה בסיר. למה אתה צוחק? וואלה, מביך אבל עובד. מה אתה צוחק? לא מתקשר לאמא שלך, אני איך זה יהיה. טוב, בחינת האבזור, יש פה כניסה והנאה ללא מפתח, שזה אחלה לסגמנט, וגם בקרת אקלים דיגיטלית ושיקי USB. מה מבחינת היושבים מאחור? בכל הנוגע לשלושה מבוגרים יש מספיק מקום לראש ולברכיים. מצד שני, בכל הנוגע לממד הרוחב, זה עדיין רכב פנאי קטן. אוקיי, ובתא המטען מאחור יש לנו 375 ליטר לאחסון, שזה מספק מאוד. ציון? 8. 18. תשמע? תנוחת נהיגה טובה מאחורי ההגה, גם יש פקדי העברת הילוכים, שזה ככה מכניס אותי לאווירה, ועוד אמרת שיש פה יחידת הנאה משופרת. מנוע 1.4 ליטר טורבו עם 140 כוחות סוס, ונתון תוצא ל-100 קמ"ש של 9.5 שניות. ומערכת 4x4 קבועה. לא קבועה, הגלגלים האחורים נכנסים ברגע שהמכונית מזהה איבוד אחיזה. אוקיי, אבל זה קורה באופן אוטומטי, אני לא שולט על זה. לא. אז אנחנו מוכנים? מוכנים. אז כרגע אנחנו נמצאים בשביל קורקר, ויש לומר שהמטלים אפילו פה בשביל הזה עושים עבודה טובה מאוד. נוח לנו, אבל יותר מזה, שים לב כמה הרכב מוצק ואתה לא שומע צקצוקים. נכון, תגיד, יש פה מצבי נהיגה על השטח? יש כאן מצב סנואו ומצב ספורט. אנחנו נשתמש בסנואו. בסנואו? כן, תעצור רגע. אוקיי. אנחנו נעביר את המצב לסנואו, נלחץ על לוק, ועכשיו אנחנו למעשה עם הנאה. פעולה קבועה. עד 60 קמ"ש אז אל תשתולל, כי אחרת זה עובר רק לגלגלים הקדמיים. יש לומר, הכוח הזמין פה הוא מורגש, 140 כוח סוס על המשקל הזה. יש מצב שהם יכולים לתת עבודה לשבילים, זה מדהים, ממש עובד טוב. נשאל את השאלה, אם המרווח גחון הזה של 18.5 סנטימטר, איך זה יהיה על דברים טיפה יותר מאתגרים, על מאמורות, גם אם יש פה נעילה אלקטרונית, כמה זה ייתן אם הגובה הוא מוגבל? הרכב הזה משרה המון ביטחון. הנה, פה יש לנו, הופ, מדרגה קטנה. וואלה, מפחיד, מפחיד המרווח גחון הזה. כן, אבל צלח את זה יפה. צלח את זה, הוא צלח יפה. זה מאתגר. תראה באיזה כלילות. יפה, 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 יפה.
אוקיי, הוויטרה נותן יכולות יותר מיוחדות ממה שרכב פנאי רגיל נותן לשבילים. נכון? כן. אוקיי, יש פה ירידה יפה. יש לנו פה היל דיסנט? בדיוק, איפה שאתה, מצד שמאל. או, אופה. בוא נראה אם הוא עוצר. הוא עוצר? כן. בלי רגליים. בלי רגליים. בלי ידיים, סתם, עם ידיים. תראה איזה שביל אלים יש פה. ולא מרגישים את זה. לא מרגישים. לא מרגישים. עבודת המתלים בויטרה מצוינת. מקוילת נהדר. אופה, הנה פה יש לנו מדרגה. אז נתן אותה בשיפוע כזה על החסני. מקצוען. וואלה. מה? גיבור. בוא תספר בקצרה על מערכות הבטיחות, כי זו בשורה בדגם הזה. בכל הנוגע למערכות בטיחות, יש כאן כמעט את הכל. ולראשונה זה מערכות מקוריות של היצרן ולא התקנה מקומית. תשמע, הבטחנו בהתחלה שיפור במערכת ההנאה ובמערכות הבטיחות. אם היינו צריכים לתת ציון לשדרוג שלו? 10. כמה אבל הוא מקבל ציון על הנסיעה שלו? 9. לויטרה יש יכולת שבילים מפתיעה. טוב, אתה מוכן לזה? מוכן למה? הויטרה זה עולה 151,000 שקלים. אוקיי, אבל זה רכב פנאי קטן שמרווח מספיק למשפחה, מגיע עם כל מערכות הבטיחות, הוא נוח מאוד לנסיעה, יש לו יחידת הנאה מצוינת ו... ביחס לסגמנט אתם תוכלו לטייל איתו הכי עמוק בשטח. אהבתם את הסרטון על הויטרה ואתם רוצים לדעת יותר? תיכנסו אלינו לדף הדגם באתר אוטו. לסרטונים נוספים תירשמו לערוץ היוטיוב שלנו ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש אתם תדעו על זה.